אלוהים עצבני, מאוכזב ונדהם, עצוב מנטישתם של בני האדם. מכל אדם ביקש הוא אז דין וחשבון, מיומו ראשון ועד לאחרון. שלח את המוות, שליחו להציל, שממנו איש לא ניתן להציל. כל אדם נותר אז נטול ברירה, לא מבין איך נפלה עליו הבשורה. מי יהיה לו חבר לצרה? מי יושיט לו יד לעזרה? מי יעמוד לצידו במשפט? כיצד ימצא מן המוות מפלט? אל הידידות יצא חיש מהר, מאז ומתמיד היא הייתה לו חבר. אך הידידות מיהרה ללכת, וכל אדם נשאר ללא כתף תומכת. הלך ופנה לקרבה וקרוב, שיעזרו לו לעבור את המסע בלי מחוב. אך גם הם אכזבו, לא עמדו לצידו, כל אדם המשיך לשוטט לבדו. אך על אף צרותיו הוא נשאר נחוש, פנה על ידידו הוותיק רכוש. רכוש הרגיש לא החזיק מעמד, והציר, איתך אל המוות לא יצעד. תשוש מיואש ומלא מחובים, פנה כל אדם למעשים הטובים. לעזור לכל אדם היא רצתה עד מאוד, אך גופה השבור לא יכל לעמוד. על אף שלצעוד אינני מסוגלת, יש לי אחות שתביא לך תועלת. שמע דעת, לצדך היא תתמיד, ולך תסייע במשפט המפחיד. מבט אל האופק כל אדם אז שלח, ולעבר המוות עם חברותיו הוא הלך. כי כשהפעמון מצלצל והזמן חולף, המוות כפרחים נשמות כותף. ודרך אגב, בסוף הוא מת.